בורא עולם אומר עוד בבשורם שכל היהודים, שכל היהודים שגרים בחוץ הארץ, כל היהודים שגרים בכל רחבי העולם בחוץ לארץ, שיעקירו משם בכל מצב, לא חשוב על עושר וכבוד וחומר. העניין הוא אומר פה לעולם, מיליונים שמיליונים של גויים מוסלמים מכל סוגים מתארגנים ומתאספים, מכינים צבא כמו שהיה בשמחת תורה, להפתיע את היהודים בכל העולם, שהם ארגון סודי. הארגון הזה הולך לרצוח יהודים בכמויות אדירות, להתפשט על כל העולם, יש להם מקומות בכל העולם, בכל מקום, באירופה, בכל מדינה ומדינה, בארצות הברית, בכל מקום שיש, באמריקה הדרומית הצפונית, באפריקה גם, ובאסיה, ובכל מקום, בקיצור, לרצוח יהודי, לרצוח יהודים, לרצוח יהודים שמצאים בחוץ לארץ, כדאי ליהודים לברוח משם, לעקר משם, למכור מה שאפשר למכור, ולצאת עם ידיים להיות ליד ישראל, אם זה עני או עשיר או משהו משהו. ואם אתם חושבים זה בדיחה או הזוי, תשלמו בחייכם. אני לא מסונא אף אחד, אני לא מקלט אף אחד, אני רק מודיע לכם מריבונו של העולם, מה אומר לכם? במילים אחרות הוא אומר שהוא לא מגן עליכם עוד. הוא מגן רק על ארץ ישראל הקדושה, מגן הקדוש ברוך הוא. הקדוש הוא מגן רק על ארץ ישראל הקדושה. אף אחד לא ינגע ביהודים בארץ ישראל. וכל הערבים שבישראל יברחו כולם מחוץ לארץ. וכל היהודים בעולם כולו יעלו כולם בהמוניהם לארץ ישראל. ואם היהודים בהוצאה ששמעו מה שאמרתי עכשיו והם צריכים להישאר, הם יבואו לישראל בלי שקל בכיס, בלי דולר ובלי יורו, ויחתנו על חייהם לבוא לגור באוהל באמצע החורף או בקיץ בלי שום מותרות ומסגנים וכסף. יבלחו משם, לא יהיה להם אפילו שקל או כריך לאכול בדרך. הנה יודעתי לכם הודעה קשה מאוד ליהודים בחוץ לארץ, וטובה לעם ישראל שיבואו היהודים לישראל בשמחתו של בורא עולם, כי הגיע הזמן גאולתכם עם ישראל. הגיע הזמן גאולתכם עם ישראל כדי שתזכו להיות בית ישראל, את משיח בן דוד, את הורו ותפארתו וכוחו של בורא עולם דרך משיח צדקנו בן דוד. זה מה שאומר לכם הקדוש ברוך הוא. הנה יודעתי לכם במילים קשות ביותר כדי שתאמינו, זה אמת. כל מה שאמרתי 32 שנה קרה, זה לא משחק מה שאמרתי עכשיו. קחו את זה לבכם עמוק ולהתקפל, לעזוב עסקים, לעזוב כסף, לעזוב הכל, כי החיים של הילדים שלכם ואתם שווים הכל. מעכשיו להתקפל למחול, מהיום מה שתספיקו, תספיקו. ואת תגידו לי זה לא יקרה, ואני אעקור מזוזות מהבית שלי, ואני אעשה קרחת, ואני אעשה עגילים בעין, ועגילים בטבור, ועגילים בציפורן, ואני אעשה סריטות של, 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 של אפריקאים, ועשים נוצות על הראש כמו אידיאנים, לא יכירו שאני יהודי. אז הקדוש הוא אומר, כן יכירו שאתה יהודי במאת אחוזים. הם מתאספים, מתארגנים לרצוח יהודים בהמוניהם בכל רחבי העולם. לא אחד על אחד, קבוצות מתאספים, מיליונים מתאספים. יש 8 מיליארד אנשים בעולם שהם שונאים את העם היהודי בחוץ לארץ.
הם הולכים לתאסף מיליונים, עשרות מיליונים, לרצוח יהודים. ואף שוטר באירופה לא יתערב, ואף שוטר וחייל בארצות הברית לא יתערב, ולא באפריקה, ולא באסיה, ולא באירופה, ולא באמריקה הדרומית, ולא בצפונית. אף שוטר, ואף בית משפט, ואף חייל גוי לא יתערב. אז כדאי לכם להתקפל ולבוא במהירות לעת ישראל. אל תחשבו דמיונות, לא היה הכל בסדר, מה קורה, הכל אמריקה, הצרפתה, האנגליה היה, גרמניה, הכל טוב, איטליה, ון, קפריסין, גם טורקיה אמרו, טורקיה טור טורקיה. גם מצרים אמרו, שלום מצרים, אין שום שלום מצרים, הכל מזויף. אין שלום למצרים, למירדן, להם אף אחד. להם חוד האמוריות, הכל שקר. יבוא להם השיגעון ותהיה לרצוח יהודים. הם חיים בסרט, בדמיונות. יש לנו רק להיות בעת ישראל הקדושה, לבורא עולם מעלינו, ותראו מה זה ניסים ונפלאות, לעת ישראל הקדושה. כל מה שאני אומר, תקליטו, תרשמו, תצטטו, ותשמעו יום יום, ותראו זה יקרה בדיוק. או שתשנו את דעתכם לעבוד דחוף לעת ישראל.